עכשיו אני רוצה להראות לכם כיצד לשתול במערכות הידרופוניקה מסוג DWC, גידול במים עמוקים, רפסודות צפות, כל הניקניים של השיטה הזו. אז יש לנו את הכוסית, במקרה הזה אני משתמש בכוסית קטנה, בכוסית קונוס קטנה, אני תכף אראה לכם גם כן כוסיות נוספות לשימוש. דוחף לבפנים, רואה שהצ'ופצ'יק נמצא בחוץ, זורק לתוך הקלקר, לתוך החור שבקלקר, מוציא, רואה שנגע במים, וזהו, שתילה מוכנה. חשוב מאוד שרק החלק התחתון של הצמח ייגע במים. אם אני אטבול את כולו, אם הצוואר השורש יהיה טבול, הוא לא יצליח לפתח פה כל מיני שורשוני אוויר וזקיקי שערות, והוא לא יצליח, שבעצם עוזרים לו בתהליכים ביולוגיים והם צריכים אזור שהוא עם חמצן, אזור שהוא פתוח לאוויר, יהיה לו מאוד קשה. לכן, גם כן פה הצורה הקונית מאוד מאוד עוזרת לנו, ורק החלק התחתון של השורש יוצא החוצה, ואז הוא יכול לפתח את כל השורשים ואת כל היונקות שלו. אז זה לגבי DWC. בנוסף לזה, כרגע אנחנו משתמשים בקלקר שהוא כבר מגיע מהמפעל עם חורים, אבל אפשר גם כן לייצר בעצמנו קלקר כזה, ויש כאלו שאוהבים לא להשתמש בכוסית בכלל, פשוט לעשות חור עם מקדח או עם משהו חם, עדיף עם משהו חם, ולשתול בגודל של השתיל, ולשתול את השתיל ישירות ככה. הרבה פעמים בחוות מסחריות אפשר לראות את זה. יש לזה יתרון שזה חוסך הרבה בעבודה ובעלויות, יש לזה חיסרון כששולפים את הצמח, אם הצמח הוא גדול, הוא עלול לשבור את הקלקר, או שעלולים להתעלש לי שורשים ולהישאר הרבה חומר אורגני. אז כל אחד שיעשה את החומר אורגני בבריכה, אז כל אחד שיעשה לעצמו את החישוב, מה עדיף. בהזדמנות זו אני רוצה רגע לדבר איתכם על הכוסיות שהן כוסיות רשת שהן לא קוניות, שגם בהן ניתן להשתמש, והן אחלה להידרופוניקה. הבעיה היא שאם אני משתמש בהן, לדוגמה ברפסודות צפות, אני צריך לשים איזשהו מצע כדי שלא ייכנס לי אור. אז כשאני שם את זה, עדיין נכנס לי הרבה אור לתוך הבריכה, ועלולה להתפתח לי עצה. כשאני משתמש בכוסית שהיא מאוד גדולה, שפחות נהוג להשתמש ב-DWC, יותר בנפטי, בגידול בצינורות, אם אני אניח את זה בפנים, התחתית לא תצליח להגיע לתחתית הצינור, בגלל הצורה המעוגלת והמעוקלת של הצינור. לכן אני אצטרך לפתוח פתח בכוסית הזו, להכניס את הצמח ככה שהשורש יבלוט לי החוצה, ואז לכסות בטוף. הרבה יותר עבודה, וזה עוד פעם, הרעיון של הכוסית הקונית בא לפתור. אבל היה חשוב לי להסביר לכם גם איך אפשר להשתמש בכוסית שחורה כזו, בכדי לשתול במערכות הידרופוניקה.